אנחנו מקבלים כעצים הלימוד במסכת חולי, עסקנו כבר עוד בלימוד עיון, בעיקר בענייני שחיטה, מה שצריך יחד לשחיטה, ודאי מכאן מעשית, אבל לא רק מכאן מעשית, זה הדיני חיפור. בסופו של דבר שוחטים, וצריכים אפשר לבדוק בפרוטפות, כפי שכבר הייתי רב אחרי לך ניסון, נשחטה, סגרתי, שמדע לך וכולי, ועל מנת באמת להשלים קצת את התמונה פה, שבדיוק התמונה קצת יותר רחבה, אני רוצה את המילים של השיעור כללי לעסוק בעצם בניסון של טריפות, אבל הכל יעזור בסוף בשחיטה, כי כאמור שני דברים הולכים יד ביד. אפשר לתת לבחור בין שני שיעורים שונים בטריפות. יש לדבר על יסודות של טריפות, כאילו מה ההגדרה של טריפה, מה, כאילו בפועל, מה זו טריפה. בפעם הקודמת, כתב שאני הרס, כתבתי את השיעור כללי האחרון בנושא הזה. הפעם, מה זה טריפה, מה האיסור של טריפה. בעצם, מה בעצם האיסור שהולך יחד עם זה, ומה כלול כמו ביסורי טריפה. שעל פניו, זה שאלה לתינוקות. יש לנו פסוק מפורש בספר שמות, פרשת משפטים, אנשי קודש טיולי ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, לכלב תשליכו אותו. הפסוק מעניין, הוא מתחיל מאנשים, גומר בכלב, אבל בתווך הוא עושה את בשר, בשדה טריפה, לא תאכלו. ממילא, אין הרבה מה להתפלפל פה. מה האיסור של טריפה? פסוק מפורש, בשר, בשדה טריפה, לא תאכלו. ובאמת, הגמרא בדף מ"ב, זו בגלל התגובה שלה. אמר בשומן לקיש, רמז לטריפה מן התורה, מניין. זה ממש שורת הפתיחה, שורת הפתיחה של פרק שלישי, רמז לטריפה מתורה מניין, אומרת הגמרא, מניין? ובשר בשדה טריפה לא תאכלו. אלא רמז לנושא השני, דהיינו, אם טריפה כן חי, לא חי וכדומה. בלי עוד אני אשתדל לחזור למימרה הזאת בסוף. אבל בכל מקרה, הנה זה מובן מאליו, רמז לטריפה מניין, תמוד לומר, בשר בשדה טריפה, מה יש לדבר פה? עכשיו, עם זאת, תכף נראה שהסיפור מסתבך, עוד בטרם נעבור לאיסורים הנוספים שהגמרא מכניסה תחת הלאו הזה, כדאי לציין, ושוב, אני מקווה שבהמשך השיעור נחזור לזה, שיש במדרש, ייתכן מאוד, נאמר ככה, שמדרש הלכה, ובירושלמי כמעט ודאות, יש הצעה אחרת. אני קורא פה מקודש בספרי, שבספרי יש פרשניות שונות, בירושלמי זה כאמור מפורש, וכנראה שגם זה קראת הספרי, נאמר שם כך, אז אני קורא מירושלמי פה, מסכת נזיר פרק ו' הלכה א', אז הרע לוכן נבלות מניין, לא תאכלו כל נבלה. זה גם שאלה קצת, כאילו, השאלה פשוטה והתשובה פשוטה. אז רע לוכן נבלות מניין, גם כן זה פסוק מפורש, גם פה לא צריך הרבה דמיון, אבל ירושלמי ממשיך, וזה מה שמעניין. אז רע לוכן נבלות מניין, אתם לא תאכלו כל נבלה, עד כדון נבלה, עד כאן, אני יודע נבלה מהפסוק, טריפה מניין. אז מה הוא שואל? הוא שואל מה המקור עזרה לטריפה, אז שוב פעם, בשר בשדה טריפה לא תאכלו. הוא לא אומר את זה אבל, טריפה מניין, אמר ביוחנן נבלה וכל נבלה, לרבות את הטריפה. אז באים, מרבים פה את הטריפה, לא עם פסוק מפורש, בשר בשדה טריפה לא תאכלו, אלא באים ומרבים את זה מנבלה, לא כתוב נבלה, כתוב כל נבלה. אז טריפה היא סוג ב' של נבלה, ויש ריבוי, אני מרבה גם טריפה במסגרת נבלה. נצטרך, זאת אומרת, כאמור, כרגע רק מציב את השאלה, והשאלה היא מוזרה ביותר, נצטרך להבין
מה ניתן בכל זאת להוציא מזה. אני כבר כאן, כן אציין כאן, ורמזתי לזה בתוך מקורות, ספרי תלמודית מפנה לאחרונים, אחרונים בשפע, שאחרונים מסוף המאה ה-19 ותחילת הראשון של המאה ה-20, שדנו בסיפור הזה בהרחבה. זה מתחיל עוד קודם, מתחיל באף המילואים, שיש לו איזו הערה קצרה, אבל אחר כך בחייזר, במבושי יום טוב ועוד ועוד, יש שם דיונים נרחבים, מה עושים עם המקור הסתום הזה. כרגע כמובן אני רק מציין זאת. טוב, אז כאמור כך, יש לנו פסוק, ויש כמו לאו פשוט, ברור ומוכר, יש לנו איזשהו ריבוי קצת מעניין, או מאוד מעניין, בספרי בירושלמי. עכשיו, נתחיל לראות שהבבלי בעצם מרחיב מאוד את הסיפור הזה שבשר בשדה טריפה. וכאן יש כמה גמרות שבעצם מרחיבות את הלאו הרבה כמו מעבר למה שהיינו מצפים, לפחות מה שאני הייתי מצפה. אני מתחיל פה וכרגע פשוט נעשה איזה קטלוג של כל המקורות הללו. אני פה בגמרא בחולין דף ס"ח, תחילת הפרק הרביעי. יש שם ככה, המשנה אומרת, בהמה מקשה לילד, והוציא עובר את ידו והחזירו, מותר באכילה. זאת אומרת, אם העובר מוציא את היד שלו תוך כדי תהליך הלידה, אני לא אומר שהוא נולד, בשביל זה הוא צריך להוציא את ראשו ורובו, אלא אני אומר, הוציא את היד, בסדר, אז הוא עדיין לא נולד, ומחירות לידה זה לא תחילת התהליך, אלא כשיוצא ראשו ורובו. צריך לשוות את זה, למשל, שקיעה, זריחה, אבל זה מה שנקבע לגבי לידה בהלכה, לידה היא לא תחילת התהליך, אז לכן הוציאו בר את ידו, הוא עדיין לא נולד, ולכן השחידה מועילה. שהגמרא מתחילה להתלבט, אבל לא לגבי העובר עצמו, זאת אומרת, כל 95% מהגוף שלו שבפנים, אלא 5% מה שהוא צריך להוציא החוצה. האם הדבר הזה נאסר, מותר או אסור? זאת אומרת, הגמרא פה, המביא דם הרב, איבר עצמו, זאת אומרת, איבר שהוא הוציא, כגון היד שלו, אסור. מי תמה? דמוקרא, הוא בשר בשדה טריפה לא תאכלו, כיוון שצר בשר חוץ למחיצתו נאסר. אז כאן מתחדש מושג חדש, בשר שיצא חוץ ממחיצתו. אם הבשר לא במקום המיועד לו, במקרה הזה הרחם, אלא הוא יצא מחוץ למחיצה, אז הוא נאסר מדין בשר בשדה, וכאמור, איבר עצמו אסור, הייתה במקום בשר הזה טריפה. כמה אמנם מביאה בהמשך, כנראה מחר, נשוב לזה, רבי יוחנן חולק, אולם רבי יוחנן זה סמכת עמוד ב', איבר עצמו מותר, אמר רבי יהודה לאולה והרב ושמואל אמר מתערבה, איבר עצמו אסור, אמר לו, מן יאיב למאף עד רב ושמואל מלין עינין, אלא אחרי אמר רבי יוחנן, הכל בכלל בסוף הזה טריפה לא תאכלו, כשפרד לך כתוב גבי חטאת, שיצאה חוץ למחיצתה וחזרה, חטאת בפרד רחמנה, אבל כל מילי, כיוון דעדו שערי. אז פה מתחילים להתווכח עם רבי יוחנן, אם רבי יוחנן מתיר, בניגוד לרב ושמואל שאסרו, אז מה התגובה שלו? התגובה שלו, הוא לא בא ואומר, מי בכלל המציא את הרעיון הזה שבשר מחוץ למחיצתו. זה פשוט לא שהפסוק כולל בשר מחוץ למחיצתו. אלא שלדעתו, בשר מחוץ למחיצתו זה לא היד שיצא החוצה, אלא זה קודשים שיצאו מחוץ למחיצה של היתר אכילה. או אם זה קודשים מחוץ לעזרה, אם זה קודשים קלים מחוץ לעיר. הכל בכלל בסוף וזה טריפה לא תאכלו, שבטח כתוב גבי חטאת שיצא חוץ למחיצתה, חטא ברחמנה, כל מילי, כיוון דהדור שערי. עכשיו, זה עוד יותר מוזר. זה חצי צהרה לבוא לגבי בימה שמציא את ידה שמחוץ למחיצתה. פה בכלל עברנו לעולם של קודשים, ובתוך העולם הזה אני בא ואומר מחיצה שהיא לא קשורה לטבע, היא לא קשורה לחיי הבהמה, אלא מחיצה הלכתית שקשורה למטאפיזיקה, קשורה לקדושה, אז כיוון שבשר מחוץ למחיצה,
נאסר, מחירות, זה פשוט לא, שבשר הזה טריפה לא תאכל, הוא כולל בשר חוץ מחיצתו, וזה פשוט לא במקרה לכאורה היותר קיצוני, והיינו הבשר שאוכלים אותה לא במקום הקדוש, עכשיו מתווכח על העובר שהוציא את ידו, ממשיכה קצת, מית ו... בשר בשדה טריפה לא תאכל, ומה תמוד לומר? כפי שמצאים במעשר שני ביקורים, שאף על פי שיצאו חוץ ממחיצתן וחזרו מותרים, יכול אף זה כן, תמוד לומר טריפה. מה תמוד לומר? אמרה רבה כטריפה. מה טריפה? כיוון שטריפה שוב אין לה היתר, אף בשר כיוון שזה חוץ ממחיצתו, שוב אין לה היתר, טיובתא דאולה טיובתא. אז בסופו של דבר, מה שיהיה פה מסוגת הפתיחה של פרק הרביעי, א', פשוט הגמרא שטריפה כלול בבשר, טריפה כוללת, סליחה, בשר שיצא חוץ ממחיצתו, גם עובר שהוציא ידו, גם קודשים שאוכלים אותם מחוץ למחיצתן, וכאמור, זה מסקנת הסוגיה. מוצאים מזה דברים שהם לא בשר, כגון ביקורים או מסר שני, שזה פירות. אבל בשר, חוץ למחיצתו, תמיד אסור. נעבור עוד קצת באותו פרק, נמצא בעין ג' עמוד ב', סוף העמוד. דתניא, ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, להביא האיבר והבשר המדולדלים בבהמה ובחיה בעוף ושחתן, שאין אסורים. דהיינו, יש איבר שהוא מחובר, אמנם פיזיקלית נגיד, הוא מחובר עדיין כבר בהמה, פיזיולוגית הוא כבר לא. הוא כבר, נגיד, החיות והמערכות הפיזיולוגיות כבר לא משפיעות, הוא מדל לשם, תקוע ומדולדל. יש סוגיה בסוף הפרק העשירי שעוסקת כל מיני ביתים, שזה מה הדין לגבי שבת, לתלוש את זה, מה הדין לגבי תומת אוכלין וכו' וכו'. אז כאן נאמר ששחיטה אינה מתירה. בשר ואיבר מדולדלים, שחיטה אינה מתירה אותם. ואתה אומר, זה... ואמר רבי בר חנה רבי יוחנן, אין בעל מצד פירוש בלבד. יתיב רב יוסף כמי דרב הונה, ויתיב כמר אמר רבי יהודה מרה, ואכלו לזה לוקה. אמר להו מרבנן, לא תצית אולי אחרי מביצק בשמול במרת ושמי דירב, אך לא לזה אינו לוקר. אוקיי, בזה כמו ממשיכה קצת, אבל בקיצור שוב פעם, יש לנו מקרה נוסף, שבו אני מרחיב את איסורי טריפה, מעבר לבימה שיש לה נקב בריאה, או ניקב קום של מוח, או אומרת, וכדומה, אלא אני, שוב אני בא ואוסר, שחיטה טובה, חשוב להדגיש, בשר ואיבר מדולדלים זה לא טריפה, ישחטו ישר בהמה מותרת כמובן, זה לא מטריף בהמה דבר כזה. אז הבהמה מותרת, בכל זאת האיבר הזה, הספציפי שלא מחובר, הוא כלול באיסור בשר הזה טריפה, אחר כך היא אומרת לא, יש לזה רק מצוות פירוש, לפי רש"י, תוספות ורוב הראשונים מדובר בדרבנן בסוף, בסופו של דבר מדובר באיסור דרבנן, אבל שוב, הדרבנן, קודם כל בגמרא יש התלבטות, אם זה כן דאורייתא או דרבנן. ברור, הגמרא לא באה ואומרת, בסוף, כי הגמרא לא אומרת, אני חושב שמה שכל אחד היה אומר פה, באמת היא באה אליו לפני שנתיים שלוש, בטרן או במסכת חולין, פתאום אומר לו, מה דעתך אומרת, בהמה שחתכו לה את ה... חתכו לה נגיד את היד, האם, בצורה שלא מטריפה מיותחי טריפות, האם יש בעיה בשחיטה? לכאורה לא, למה שבעיה? טריפה זה בהמה שכאמור, יש איזה פגם, פגם פיזיולוגי בבהמה שיש בה נקב בכל מיני איברים פנימיים, או שהם חסרים וכדומה. אז עצם הדיון כבר אומר לי משהו באיסור טריפה, בית, גם זה דרבנן, אז לכאור, זה דרבנן כן דורית, אז זה דרבנן עם הסמכתא. זה אומר לי, הדרבנן הזה, מרחוז, מהווה שהוא בבוע להבין גם את הדורית. נוסף הזה, צריך להוסיף, שדעת המגיד משנה, לפי הרמב"ם מדובר באיסור דורית,
הוא דעתו, הרמב״ם לומד את הגמרא אחרת מרש"י ותוספות, זה לא, אין מלכות, אבל יש בכל זאת איסור, איסור דאורייתא. אז שוב פעם הגענו פה לעוד דוגמה, וממשיך עוד צעד במסכת, יש לנו בדף קב עמוד ב', אמר ביוחנן, לא תאכל נפש עם הבשר, זה איבר מן החי, ובשר, וזה דבר לתאכל, זה בשר מן החי, דיינו שתולשים בשר מבהמה בחייה, לא, לא באמת טריפה, פשוט מורידים ביס של בשר מבהמה בחייה, זה בשר מחי, בשר מסר, ובשר, וזה טריפה לתאכל, זה בשר מן הטריפה. אז לדעת רבי יוחנן, הוא בשר בזה טריפה לתוכל, זה בשר מלחה בשר מהטריפה, ריש לקיש חולק. תת ריש לקיש זה כולל רק בשר טריפה. אז רבי יוחנן פה מרחיב את בשר בשר טריפה, גם לבשר מן החי. ואם אני עובר שנייה, אני עוזב את הגמרא לרגע ועובר לרמב״ם, אז רמב״ם מוסיף עוד דוגמה אחת, כל הדוגמאות האלו הוא פוסק, הוא מוסיף בכל קורם פסח, גם עוד מקרה. בשר הפסח שיצא חוץ לחבורתו, בין מסדום המשגגה נאסר באכילה, והרי הוא כבשר קודשי קודשים שיצא חוץ לעזרה, או בשר קודשים קיים שיצא חוץ לחומות ירושלים, שהכל כטריפה ולוקים על אכילתו, כמו שבאנו במעשה הקורבנות. אז אמא מוסיף פה לא רק עולה שיצא מחוץ מחיצתה, אלא גם קורבן פסח שיצא חוץ מחבורתו, לכאורה גם הוא חזר, אבל בכל מקרה קורבן פסח שיצא חוץ לחבורה, יש לדעתו על זה, לא רק שיש שלב להוציא, אלא יש שלב לאכול את הבשר שיצא, ומדוע? בשר בשדה טריפה יצא חוץ מחיצתו. אוקיי, כל זה בעצם אפשר לומר איסוף הנתונים. ואם נסכם את מה שבעצם ראינו בינתיים, ראינו דרשה קצת מתמיהה שטריפה מתרבה מנבלה, וראינו כאמור שבעצם הפסוק התמים הזה, בשר בשדה טריפה, הוא כולל מנעד רחב של מקרים ולא רק המקרה הקלאסי של בהמה טריפה שכאמור יש הנקב בריאות וכדומה. כאשר עכשיו מתבקשת איך חז"ל הוציאו מן הפסוק הזה בשר ושדה טריפה, איך הוציאו את כל האיסורים הנרחבים הללו. וזה בעצם המשימה פה הבאה, להבין את הדרשה, איך באמת הוציאו את כל, את כל הדינים הללו. כאן נתחיל, נתחיל בעצם מהרמב״ם. מה בכלל כלול בפסוק שבשר בשדה טריפה? רמב״ם יש לו תזה שלמה, אני אקריא אותה. אני קורא בכל מחוז עשור פרק ד', האוכל כזית מבשר בהמה שמתה, או חיה שמתה, או עוף שמת לוקה, שמה לא תאכלו, כל נבלה, אוקיי, זה כמובן די פשוט. אחרי זה בהלכה ו', האוכל כזית מבשר בהמה או חיה עוף טהורים שנטרפו, לוקה. שמה בשר בשדה טרפה לא תאכל, לוקה ותשליכו לאותו, עד כאן, גם כן הכל חלק. עכשיו הוא ממשיך. טריפה אמרה בתורה, זו שטרפה אותה חיית היער, כגון ארי ונמר וכיוצא בהם, חן אוף שטרף אותו אוף הדורס, כגון נץ וכיוצא בו. ודעת הרמב״ם, פשוטו של מקרא, ותכף נראה מה הוא עושה עם זה, פשוטו של מקרא לדעתו, זה לא בהמה עם פגם אנטומי, שכאמור שזה נקבים, או ניטל, ניטל הכבד או משהו כזה, אלא מדובר כפשוטו, כפשט המילה טריפה בתנ״ך, אז מציין במה שנטרפה
כאילו בג'ונגל, על ידי חיה טרף, אם טורף יטרף יביאי יועד, הטרפה לא ישלם למשל, או כתולת בנך הוא, טורף טרף יוסף, עוד כהנה וכהנה. המילה טרפה במקרא, זה בהמה שאריה שטרף כבשה. אז ממנו מהרמב״ם, גם בפסוק הזה זה הפשט. לא מדובר על בעיה אנטומית, ושזה דוגמה באלמה. אלא מדובר, לדעתו, באמת בהחלטים זה כזה, הטריפה אמורה בתורה זו שטרפה תחיית היער, כאון אריה ונמר וכיוצא בהם, וכן אוף שטרף אותו, אוף ודורס, כאון נץ וכיוצא, ואין אתה יכול לומר שטרפה אותה ואימיתה, שהיא מתה הרי נבלה. ומה לימד המחמת עצמה, או עיקה בסי ומיתה, או שווה ארי והמיתה, היינו מדבר בשביל טרפה ולא מתה, עכשיו אני דלק פה קצת על הריחות הגדולה שלו, נמצאת על המת, הלכה חטא, שהתורה אסרה המתה והיא הנבלה, ואסרה הנוטה למות מחמת מכותיה, אף פי שעדיין לא מתה, והיא הטריפה. וכשמחיות, יש נבלה שהיא המתה, ויש את הזאת שהיא בדרך למות, היא הנוטה למות. בשונו ועשרה, שתו עשרה המתה והנבלה, ועשרה נוטה למות, מחמת מכותיה, אבי שעדיין לא מתה, והיא הטריפה. וכשם, עכשיו, הרמב"ם פה, זה כבר כן, מתחילים לשמוע פה צלילים של הדרשה בירושלמי, שנבלה וכל נבלה, זאת אומרת, המתה והנוטה למות, שזה בעצם, כל נבלה, מה זה אומר? שהטריפה היא חצי נבלה. אז אני, אם היה כתוב רק נבלה, הייתי אומר נבלה גמורה, היה שכתוב כל נבלה, זאת אומרת, גם חצי נבלה, היא כגוססת, היא כבר בדרך לשם. הבאם, משיך הרמב״ם, וכשם שתחלוק במיתה בין מתה מחמת עצמה, בין שנפלה ומתה, בין שחנקה עד שמתה, בין שדסתה חבר רגתה, כך לא תחלוק בנוטה למות, בין שתפתה חיה ושברתה, בין שפעמים גם כשתבואו בצלעותיה, בין שפעמים התעסקו איבריה. כי זה אומר הרמב״ם, כמו שבנבלה אנחנו לא עושים הבחנה לגבי הנסיבות, ככה גם עושים הבחנה בטריפה לגבי הנסיבות. ואוקיי, ממשיך. מחירות, עכשיו בינתיים הוא לא מדבר כמו איזה פגם אנטומי. אתה מדבר, אז לא משנה אם זה אריה טרף אותך, או שסתם היא נפלה בפיר של מעלית וריסקה את עצמה. כל מכה שכאילו פוגעת, היא הופכת להיות, היא מוגדרת כטריפה. כגון שבא לחום, הביא ניקה וליבה, או ראייתה, או שיבר ובצלותיה, הוא הביא נוטה למות מכל מקום, הרי זו טריפה, בין שהיה גורם בידי בשר, בין שהיה בידי שמיים, אם כן, אני אומר, בתורה טריפה, דיבר כתוב בהווה. אז בעצם הוא אומר כך, מדובר בנוטה למות. זה פה הקריטריון הקריטי. הקריטריון זה נוטה למות. אלא דיבר כתוב בהווה, לתת דוגמה, אבל הנקודה המרכזית היא שיש לה איזשהו, נקרא לזה, את מצב רפואי, או יש לה את מחלת רקע רפואית שעומדת להרוג אותה. אז זה בעצם, אבל הרעיון כמו נוטה למות, ועניין הכתוב, שהנוטה למות מחמת מכותה, ושאר לחיות מחמת מכה זו אסורה, מכאן אמרו חכמים, זה הקרקע שכמו החיה הטריפה, וכן, עכשיו, עד כאן, הרמב"ם הולך בקו, שהוא נקרא לזה מוכר, הסיפור הזה לא פשוט, כי יש לנו גמרא בסוף הפרק, כי הוא מסוכנת, נתחיל ככה, מסוכנת איננה טריפה, זה בסוף הפרק השני, מסוכן, השוחטת המסוכנת, אוקיי, יש שם פרטים במשנה, אומרת הגמרא על המשנה, זה למד זין עמוד א', מסוכנת ממאי דשריה, שאומרת הגמרא, למה שתאסור? ממה הייתה עסק הדתין דה סירה? אז היא אומרת, דכתיב, זאת החיה שאת אוכל, הוא חיה יכול שנאכל לא תאכל, ומסוכנת אינה החיה,
ומדמה אחמן, נבילה לתוכה, נכנס מסוכנת, שריה, נסכם מסוכנת אסירה, שמחיים אסירה, לכן מיטה מבעיה, ודין מהיינו נביאיינו מסוכנת. ובעצם הגמרא עושה פה לכאורה את כל הדילמה הזאת. מסוכנת היא חצי נבילה, אז באמת הגמרא, היינו מסוכנת, היינו נבילה, בסוף היא יורדת מזה. בסופו של דבר, אחרי כל, אני לא אכנס פה לשקל וטריה של עמוד שלם, ואחרי כל שקל וטריה, הגמרא נסוגה מזה, ויש משנה בדף נ"ח עמוד ב', אם בהמה אכלה רעל, ואתה יודע שזה עניין של דקות עד שהיא תמות, היא מותרת. אם מספיקים לשחוט אותה לפני שהרעל יהרוג אותה, אז כמובן, זה בעיה שסכנת חמים מאיסורה, אבל מתוך הנחה שאפשר לפתור את הבעיה הבריאותית, אז המשנה אומרת, אכלה סם המוות, או שהיא קישה נחש, מותרת משום טריפה, ואסורה משום סכנת נפשות. ואוקיי, מחירות, זה מושכל ראשון, שעצם העובדה שבהמה הולכת למות, היא לא אוטומטית טריפה. עכשיו, זה נושא כאמור לשיעור נפרד. ומי שמעוניין, יבוא עד דף למדזן למדחד, בעיקר עם רשי ובטוס את הראש שם, ויראה את כל הסוגיה. כרגע אני רק מציין שהרמב״ם אינו פשוט, וזה בכלל לא חד וחלק. אבל, כאמור, הרמב״ם מאמץ קו, שכל במה שתמות מחמת מכה. כאילו ההגדרה של מחמת מכה, כן, מחמת מחלה, ורען נתפס פה כסוג של מחלה, מחמת מחלה לא, מחמת מכה, כן, הנחה היא שמחלה זה דבר כנראה יותר טבעי ורגיל, כלומר זאת מכה זה איזשהו הנחתה מבחוץ, כל דבר שמונחת עליה, זה מוגדר כנבלה, או טריפה שהבן דוד של נבלה, כי כאמור הקיטיון זה נוטה למות, עכשיו זה מסתמך, אני הייתי פה את הגמות הבעייתיות, זה מסתמך על גמות אחרות, שטריפה נחיה, ומדיין לו, יש בסוגיות מסרים לכאן ולכאן, והרמב״ם מאמץ פה את התפיסה שבאמת אינה חיה זה הקריטריון, ולדידו בעצם נבלה וטריפה די קרובים באותו עולם. אפשר כמעט לומר שהנבלה מיטה היא הרחבה, סליחה, הטריפה היא הרחבה, או הרחבה של איסור נבלה גם למקרה שלא רק מתה, אותה למות כמו שאמרתי. כאן צריך לציין את הרמב״ם בפרק ד' הלכה י' ז' שם, כל הנבלות מצטרפות זו עם זו, ונבלה מצטרפת עם טריפה. רמב״ם יש פה חידוש ענק, שנבלה וטריפה מצטרפים. חצי זית נבלה, חצי זית טריפה מצטרפים. מתוך הנחה שהם לאווים שונים, הדבר הזה בלתי אפשרי. כי אם אתה מניח שנבלה זה איסור א', חצי זית נבלה, חצי זית חמץ, חצי זית נבלה, חצי זית עורלה, וכדומה, לא קרה בזה זה, זה חצי שיעור וזה חצי שיעור. צירוף מניח שם אחד, עכשיו יש דוגמאות לזה, גם נותר פיגול אותו דבר, אבל בעצם זה חידוש, מרות של הרמב״ם יש כאמור ספרות שלמה, ונרחבת באחרונים מסביב לזה. האבני מילואים בתשובה, סימן ד' בשו"ת שלו, האבני מילואים מפנה לירושלמי שציטטתי קודם, שהרמב״ם בו מסתמך על הדרשה, נבלה וכל נבלה. עכשיו, זאת הצעה סבירה. בין אם זה נכון, בין אם לא, מה שבטוח, ברגע שהרמב״ם פה בעצם מפתח קו עקבי. שבהמה, שסליחה, שטריפה, אז הנוטה למות מחמת המכה, היות הנוטה למות מחמת המכה, אתה, זאת אומרת, זה בעצם סוג, זה מאוד קרוב לנבלה, לכן זה אותו פרק, הוא לא, אם שמתם לב, הוא לא פותח פרק חדש לטובת הטריפה. זאת אומרת, לא כאילו פרק ד' דיני נבלה ופרק דיני טריפה, כי זה לאווים נפרדים ועולמות שונים. אלא זה רצף אחד באותו פרק, כי כאמור הוא מתורד הכל כרצף, וכן הוא מסוגר את כל הסיפור הזה בדין הזה שמצטרפים. אוקיי, עכשיו הרמב״ם אחר כך בהמשך, בלכות שחיטה,
הוא גם יאמר שיש איזה הבדל לדעתו בכל זאת בין נטרפה בשדה לבין נפלה מאיזה צוק או משהו. יש, בכל ספקות יש איזה הבדל, אז השיטה מאוד חשובה מעניינת, כרגע היא פחות חשובה לנו. אז כרגע אני אצמד להגדרה ברמב״ם בו, שמה זה טריפה, במה שעומד למות. אוקיי, זאת הגדרת הטריפה. עכשיו צריכים לחזור ולשאול את עצמנו, אז איך הגענו מזה לכל הרחבות שהיינו קודם? כאילו, איך ניתן היה להרחיב את זה אני יכול להגיד ככה, אני מבין שנבלה יכול לעבוד טריפה, אבל אולי הייתי צריך לזה. אבל מה שוודאי לא מבין, איך אני מגיע מבמה שנותן למות מכה לקרום פסח מחוץ לחבורה. אין, מה עניין שביתה להר סיני? אין פה שום דבר שמתחיל לקרב אותם. מדובר בעולמות שונים לגמרי, כנ"ל חטאת מחוץ למחיצה. זאת אומרת, על פניו אין שום מכנה משותף. ושאלה, אומרת, איך חז"ל בכלל באו ואסרו את זה. עכשיו, ניתן, כאמור לי, נאמר, זה לאו שבכללות, זה גם זה לא יעבוד ברמב״ם, כי דווקא לוקים על זה. כי ברמב״ם על טריפה קלאסית לוקים, כלומר, פסח מחוץ למחיצתו לוקים, ראינו קודם שגם חטאת מחוץ לחומה גם לוקים, אז זה גם יהיה קשה לדבר, זה לאו שבכללות, זה לאו המובי כזה, כי לאו שבכללות לא לוקים, ופה כן לוקים. אז יש באמת כמה ברמב"ם איזה בעייתיות, איך עכשיו, הרמב"ם מגיד, זה לא אצלי, הבעיה היא בסוגיות, אבל פשוט נשאל, לפי הרמב"ם, אנחנו באים, איך אני בכלל יכול להבין את ההרחבות הללו. שכמובן, אני כרגע יוצא מתוך הנחה שפניו הם מוסכמים, ודאי ברמב"ם חשב שהם מוסכמים, כי הוא פוסק את הדינים האלו. עכשיו, למען האמת, אז פה צריך קצת לסייג. הרמב"ם פוסק את פוסק כאמור שטריפה קלאסית לוקים עליה, נכון? זה פרק ד' הלכה ו'. חלק ז' מסר בימה אוכל העוף מתאורים שנטרפו לוקה, שנאמר, בשר בשדה, טריפה לא תאכל, עקב תשליכו נאותו, אוקיי, וכולי. לגבי בשר ואיבר המדולדלים, זה פרק הלכה ו', כי הגמרא דף עין ג' עין ד', שם הגמרא אומרת שלא לוקים. אז הרמב"ם פוסק כך, בשר מדודל בבהמה, ואיבר מדודל בה, אם אינו יכול לחזור ולחיות, אף הפי שפרש, שלא פרש אחר שנשחטה, אסור ואין לוקים עליו. שכמו מגיד מי שטוען שאסור מדאורייתא ואין לוקים עליו, בהלכה י"א, הוא בא לעובר שתוציא את ידו, כל איבה עובר שצר וחתכו, כל שחיטה, הוא בחוץ לרעי זבר מן החי ולוקים עליו, ואם נחתך אחר השחיטה, האוכלו אינו לוקה, אפילו מת, זה דף סמכת, במין אחרות יש לנו בינתיים ככה, הרמב"ם פוסק את שני המקרים האלה שלא לוקים, כאילו איבה הוא בשר מדולדלים, הוא פוסק שלא לוקים, או משתמע שלא לוקים, כנ"ל הוציאו בר את ידו, לא לוקים, כאמור, מי שטוען שעשו מדאורייתא, על פניו גם הצדק איתו, א', הרמב"ם לא מסייג, לגבי, הרמב"ם לא מסייג את שני המקרים, במקרה שעובר בגמרא מאוד משהו שזה דאורייתא, לגבי המקרה השני של איבר בשר מדולדלים, אפשר בגמרא להבין בשופי שזה דרבנן, אבל אם כי זה לא כתוב בגמרא שזה דרבנן, אבל לגבי המקרה הראשון מאוד משתמש שזה דאורייתא, כי מתווכחים שם על השוואה לחטאת, אז כאמור, על פניו מדובר פה בדאורייתות שלא נוקים עליהם, לעומת זאת, בשר שיצא חוץ ממחיצתו, פסח שיצא חוץ לחבורתו, זה מפורש אצלו שלוקים,
גם מקרה אחרון שבשר מן החי, וכן החותך בשר מן החי מן התורים, היותו בשר טריפה, ואוכל ממנו כזית, לוקה משום אוכל טריפה, שרי בשר זה מבימה שם שחטה ולא מתה, מה היא תפלת אחר? אני חתכה בשקים, מה היא במקום מקצתה? הוא אומר, בהימה בשדה טריפה לתוכל, כיוון שנעשה את הבהימה בשר בשדה, הרי היא טריפה. אז כאמור, יש לי פה בעצם ברמב"ם בעיה איך הוא לומד מהמקרים של, מהמקרים כמו של בשר בשדה טריפה, איך הוא לומד המקרים של קודשים שהם עולמות נפרדים לחלוטין. זו בעצם הבעיה כאן. עכשיו אתם יכולים כמובן לבוא לשאול אותי למה דווקא לפי הרמב"ם אפשר גם לעלות את הבעיה הזאת גם לפי אחרים. אז זה בהמשך שאני חושב שלאחרים יש תפיסה אחרת. אני אתחיל כרגע באמת ללכת פה ונסות להסביר מה קורה ברמב"ם. אני גם אוסיף מה שעומד להגיד כרגע, שיש מוסתר יותר משני תורה, בספר מצוות הוא טיפה מסתבך. אבל אוקיי, אני עובר פה לדף, לגמרא בדף ק"ב שוב פעם. אמר רבי יוחנן, לא תאכל הנפש עם הבשר זה איבר מן החי, ובשר בשדה טריפה לא תאכל, וזה בשר מן החי, ובשר מן הטריפה. אז כמו הרמב"ם, והרמב"ם פוסק את זה שלוקים. עכשיו סליחה, לפני הגמרא אפשר נדמה לי כבר לומר, טוב, אני רוצה אולי בכל זאת נצמד לגמרא, סליחה. אז רבי יוחנן בא ואומר, בשר מן החי ובשר מן הטריפה, זה נלמד בשר בשדה, טריפה לא תאכל. אומרים פה התוספות, מדכתב בשדה, דריש, דמש ויש במקומו. אף על גב דאיצליך בשר שיצא חוץ ממחיצתו, כולו דריש מיני. בואו נעבור לא רק לטוס ונסתכל, ניקח גם את הרעה. אני קורא מחידושי הרעה שם בקוף בית. סליחה, חידושי הרעה בדף סמכת, סליחה. דם הקר בשר שדה טריפה לא תאכל, וכיוון שצר בשר חוץ מחיצתו עשו פירוש. רבי יהודה קאי הרי שדמתניתין, תקצר הוציאו בר את ידו והחזירה מותר, וכמר דעבר עצמו עשו, כיוון שיצא. ומה איתם? דם הקר בשר שדה טריפה לא תאכל, מהי טריפה? אילה אם הטריפה ממש, אם כן, מה ישנה בשדה, דכתיב. בכל מקום שטריפה אסורה, בשדה, כתב בשון חוץ, והיינו זה כמר, בשר שיצא חוץ ממחיצתו, כגון עובר שיצא קצתו, כמו הרי הוא כטריפה, אז הוא מצביע על כך שבעצם הפסוק בעייתי, הוא בשר בשדה טריפה, בשביל מה צריך לבשדה? בשר, טריפה, אומרת לו, לכלב תשליחו לנו אותו. אז הרמב״ם השחיל שם, אם שמתם לב תור כדי, דיבר כתוב בהווה. אבל בסופו של דבר, אמר אמר את זה להסביר למה הדוגמה הזאת, אבל בסופו של יום, מה עושים המילה בשדה? אז הרע אומר שזה בא לומר לי שזה לא קשור רק לנוטה למות, אלא מקור מהווה באמת שיקול משמעותי. עכשיו, התוספות פה אומרים, גם כי מלכתיב בשדה דריש, זה משהו שפירש, ממקומו, אז מזה שדום שדה אני כבר יודע שמקום חשוב, אבל בעצם, וזה עולה משם מתוך התוספות השני, בעצם הולך פה משהו נרחב יותר. התוספות השני שם בקובט, בשר בשדה טריפה, אתם מפרשים בשר וטריפה,
ותוס בעצם אומרים, אני צריך לקרוא את הפסוק, הוא בשר, לא לקרוא את הפסוק, הוא בשר טריפה לא תאכל, אלא א' הוא בשר, ב' טריפה. מה שבתוספות נאמר בחצי משפט, העירים, ואני מתנצל, זה לא בדף מקורות, אבל זה היה צריך להיות שם, זה העירים, סימן סמך וב, היסר כתוב הטריפה של עוף חייר בהמה וכו', ואף, עכשיו הוא מבין את הבעיה, ואף אגב דדושין בחולין בהמה מקשה לבשר של עצר חוץ למקומו, לאו לפוק יקרא מפשוטו, ואחי מה שם נקרא, הוא בשר בשדה טריפה, דהיינו יוצא, סליחה, הוא בשר בשדה, המילה טריפה המאדיר מוחק פה בצדק, היינו יוצא חוץ מחיצתו, הוא טריפה נעמי שניהם, מזה כתוב לא תאכלו. הגיע פה לתבנית שאני הצבעתי על התבנית הזאת פה בהמון שירים כלליים, ועוד דוגמה, ודוגמה שראשונים ממש הצביעו עליה פה. מה שירים אומר, זה בעצם כבר גלום בתוספות, צריך לקרוא את הפסוק בצורה הבאה. לא הוא בשר בשדה, סליחה, לא הוא בשר בשדה טריפה, שבעצם מדובר על תיאור אחד. מה יש פה? בשר טריפה בשדה. אלא יש פה בעצם שני הגדים. כפסוק אומר כך, אנשי קודש טיון לי, נקודותיים, א', סליחה, אנשי קודש טיון לי, פסיק, הוא בשר, עכשיו נקודותיים, א', בשדה, ב', טריפה. לא תאכלו. אני לוקח, כמובן, זה טכניקה דרשנית, אני זוכר אולי 10-15 דוגמאות בעל פה, המחשב שלי זוכר כבר 25 דוגמאות כאילו, ועוד היד נטויה. התורה הרבה מאוד פעמים חזל באים ודורשים, שאתה לוקח פסוק שנקרא בצורה רציפה, ואתה מחלק אותו עם נקודותיים מא' וב'. דוגמה שמיטב ידיעתי הגמרא הכי, כי הכי מפורשת הטכניקה בגמרא, גמרא בשבועות דף ל"א, הפסוק אומר ככה, הוא בא על שני אנשים אשר להם הריב לפני השם, אז הגמרא דורשת ככה, האנשים זה עדים, אשר להם הריב אלו בעלי דברים. למרות שפשוטו של מקרא, האנשים אשר להם הריב, זאת אומרת בעלי הדינים יבואו לבית הדין, אז לא, אז במידה זה כאילו המיותר, אז במידה זה הופך ככה, א' מגיעים אנשים, ועמדו שני אנשים, אשר לפני השם, ועמדו שני האנשים, אלו עדים. ואשר להם הריב, שזה לא בא לתאר את האנשים שעומדים, אלא זה קבוצה חדשה. יש עדים בעמידה, ויש בעלי דין בעמידה. ואז ועמדו שני נקודותיים, שני אנשים, ואשר להם הריב. וכמו, הגמרא די מפרטת את תהליך הדרשה הזאת, דוגמה מובהקת נוספת, לא יוכל בעלה ראשון לשוב לקחתה אחרי שהוא טמאה, הגמרא דורשת מזה שני לאווים שונים, א' סוטה, ב' מחזיק גרושתו. לא יוכל, נקודותיים, בעלה ראשון לשוב לקחתה, ולא יוכל בעלה אחרי שהוא טמאה לשוב לקחתה. שתי בעיות שונות, ועוד כמו כהנה וכהנה וכהנה. וכך אני בדיירים, והוא אומר את זה פה מפורשות, זה לא איזה המצאה או פרשנות. הוא בשר בשדה, הוא בשר נקודותיים, א' בשדה, ב' טריפה לא תאכלו. אז בעצם הפסוק כולל שני מרכיבים. מרכיב אחד, בשר לא במקום הנכון, שזה מחוץ למחיצתו, ובעיה שנייה, בשר טריפה. בשר טריפה זה כן במקום מצידי, אלא יש בשר לא במקום, ויש בשר שהוא... עכשיו, אם מסתכלים ברמב״ם, הדבר הכי הגיוני, ואני אומר, זה לא כל כך יושב טוב עם לשונו בספר המצוות, להניח שהוא הולך בקו הזה. מה ש... שימו בצד דקה אחת הפרשנות המקראות. תסתכלו שנייה אחת מלמעלה על הפסיקות שלו. אני חוזר ומזכיר לכם את הפסיקה, בשר בהמה טריפה לוקה, יש ככה, בשר בהמה טריפה, בשר ואיבר מדודלים, מצאו בעלות ידו,
חתך בשר מן החי, פסח הוא צריך באותו בשר עולה. מהר מאוד אפשר לראות פה בנקל, שהם בעצם מתחקים בשתי קבוצות. יש קבוצה אחת, שהבשר והשחיטה, כל תהליך נקרא לזה עיבוד הבשר, שחיטה וכדומה, אין שום בעיה. יש לך קורבן פסח, גלת כשר, כשר מהדרין. זאת אומרת, קורבן פסח, אלא מאי, אתה עכשיו אוכל אותו בצורה לא טובה, אתה מוציא אותו לחוץ לחבורה. יש לך עולה, היא נשחטה בצפון העזרה, והכל תקין, ועכשיו מה? עכשיו אתה מחליט לאכול אותה במקום לא נכון. כי זה כמו לקנות במכולת בשר כשר מהדרין, ואחר כך לאכול אותה עם חלב. אז יש לך בעיה אחר כך. מה שזה אומר, אין פה שום בעיה בתהליך השחיטה. אין, כאילו, איסור טריפה ותהליך השחיטה, לא קרה בזה, זה, ולכן, זה ברמב״ם לא מתקרב לכל האזור ספר קדושה. לעומת זאת, בכל הדוגמאות האחרות, יש באמת בעיה עם תהליך השחיטה. זה הבעיה מתגדת, נקרא זה ככה, הבעיה מתעוררת ומתגדת לפני השחיטה. זה יכול להיות נקב בריאה או במוח וכדומה, זה יכול להיות שהיד היא מחוץ, זה כבר לא חלק מהבמה כששוחטים, זה יכול להיות בשר מן החי, שוב אומר, לקחת בשר בלי שחיטה, ועכשיו זה איסור טריפה. במחירות, פה אני חוזר לרגע לרעיון, של כזה רעיון של חיים שמניח עליו פה בהזדמנויות שונות במהלך הלימוד, שטריפה זה בעיה בעצם בשחיטה, כי הבעיה בטריפה בעיה בתהליך השחיטה. עכשיו כרגע זה פחות קריטי בשבילי, מה שחשוב לי שבעיה בטריפה זה בעיה כמו בהיתר של תהליך השחיטה. אז הכי פשוט זה איך דיבר חיים, כלומר, הבעיה בטריפה זה בעיה בהיתר השחיטה, אז זה בטריפה קלאסית מה הבעיה? השחיטה חסרת משמעות, אם אין לי תמות. כי השחיטה זה טכניקה של המתה, אם אין עומדת למות, אז השחיטה מאבד מעוצמתו, אז נכון שזה רק לגבי האיסוף ולא לגבי התאומה, אבל אני כרגע לא בא לפרוס את התזה שאני מניח שדובר עליה בשום היומים, אלא לומר, לפי, בתזה כזאת, אז יש לי בעיה בנקב או בכל מום אחר, יש לי בעיה כאשר העובר מוציא את ידו, או יש בשר ומדודלים, השחיטה לא פועלת, השחיטה פועלת על הבהמה. היא כבר לא פועלת, מה שלא מוגדר כחלק מהבהמה, אם בגלל שזה במקום אחר, מוציא את היד מחוץ לרחם. זאת אומרת, ברגע שזה כבר לא חלק אני שוחט בהמה, ברגע שהחלק הזה מופרש מן הבהמה, אז הוא מאבד את משמעותו. זה יכול להיות בשר מן החי, שלא כלום, שלא שחטתי אותו כמובן, אז כמו שטריפה זה בעיה ששחיטה, גם בשר מן החי זה בעיה שלא נשחט, יכול להיות איבר מדולדל, שגם היות שזה כבר לא חלק מהגוף, הרבה דברים, השחיטה לא פועלת, ובעצם אפשר בעצם בעמב כמו לומר כך, יש קבוצה אחת של בשר בשדה, של איסורים שהמקום הלא נכון, ואין שום בעיה בשחיטה. יש קבוצה שנייה של בעיה בשחיטה. מי שרוצה יוכל לומר זה קצת אחרת, שיש לי בעיה, אם זה נקב בריאה וכדום, יש לי בעיה השחיטה מעבדת משמעותה, לעומת זאת, אם זה בשר ומדולדלים, אז הבעיה היא לא שהשחיטה לא פה, הבעיה היא כבר סוג אחר של בעיה שניגע בזה בהמשך ונדבר. אבל בכל אופן, מה שיוצא בזה זה כך, שיש בעמם פה שני עולמות שונים. יש עולם בשר בשדה, ויש עולם בשר טריפה. לכן, עכשיו את הטריפה הוא מושך לכיוון של נבלה, ואם שמושך את זה מושך לכיוון נוטה למות, אז הטריפה היא דומה לנבלה במובן הזה שנוטה למות, היא מצטרפת,
אבל לפי זה, זה גם די פשוט, שמה שהצטרף, זה רק הטריפה שהנקב בריאה, לא הטריפה של קורם פסח חוץ לחבורתו. אם אדם יאכל חצי זית קורם פסח חוץ לחבורתו, זה לא יצטרף לנבלה, כי מדובר בכמום את בעיות שעוד לחלוטין. ואז בעצם, לפי הרמב״ם, איסור טריפה, הפסוק בעצם נתן לי שני איסורים שונים. בספר המצוות של סעדיה גאון, אב פרלה מנסה או טוען שהגאונים ממש מנו את זה כשתי מצוות. עכשיו, זה קצת הרים מתלים בסערה, זה שלושה מילים פה, שלושה מילים שם, לא האמת, לפחות זאת טענתו, שאיך שמביא את מיין המצוות של הגאונים, שכאמור זה קצר ומתומצד, הוא טוען שהם באמת מונים, כי הם מונים שני איסורי טריפה, הם לא מונים בשר ובשדה לעומת טריפה, הם מונים פעמיים טריפה. אז הוא מניח, הפעמיים טריפה זה לסמל את שני העולמות הללו. על כל פנים, בפסוקים, בפסוק עצמו הדבר הזה הגיוני ומתקבל. כאמור, זו טכניקה שהמון דרשות יושבות עליה. עכשיו זה מסביר לי מדוע ניתן בעצם לפלג בין, איך ניתן להביא שני דברים שיכולים לא קשורים אחד לשני, ואיך הרמב״ם יכול, אחרי שהוא מגדיר טריפה כנוטה למות, לפסוק את קורבן פסח. התשובה היא שכאמור, הם שני דינים כל כך שונים, אפילו הם נדרשים פסוקים אחרים. כאמור, בספר המצוות, הרושם הוא שהוא לא דורש ככה, אבל אוקיי, באמת, אז יש לי פה איזשהו קושי מסוים. אבל שיטתו בנויה כאמור, בעצם על כל כל התפיסה הזאת. עכשיו כאן, בוא נחזור דקה לגמרא דף סמכת עמוד ב'. אז כזכור, רבי יוחנן בא ואומר, הוציאו באות ידו מותר. כאילו, גם היד מותרת. וזה חכו אבו שמואל. אומרת, מה שם כך, הכי רבי יוחנן, הכל היו בכלל ובשר ובשדה טריפה לא תאכלו. שואל לך כתוב גבי חטאת שזה חוץ ממחיצתה וחזרה. איסור חטאת ופרד רחמנה בה קומילי כיוון דדור שרי. מה שהוא אומר אני חושב זה כך. אי אפשר ללמוד, בעצם מה הוויכוח בין רב ושמואל בין רבי יוחנן? הוויכוח הוא שרבי יוחנן לומד, סליחה, רב ושמואל אומרים בשר שיצא חוץ למחיצתו אסור. אז זה בא, ולמה? כי אומרים, הוציאו בעת ידו, זה בשר מחוץ למחיצתו. אומר ביוחנן, הסיפור הזה, אם הוא יחזיר, כן, אומר ביוחנן, אם הוא יחזיר את היד, זה מותר. למה? כי הוא אומר, הכל היו בכלל ופרד בחטאת. אז מה בעצם הוא אומר? שיש פה שני דינים שונים. הבעיה שהוציאו בעלת ידו היא בעיה בשחיטה. הבעיה של חטאת זה חוץ למחיצתו, כי אני מגדיר את זה כחוץ למחיצתו. אז החטאת מחוץ למחיצה היא לא חוזרת להתרה, אבל היד חוזרת, דהיינו, היד לא נאסר בגלל חוץ למחיצתו, הוא נאסר בגלל שהשחיטה לא תופסת לגביו. כל עוד הוא לא בתוך הבהמה, הוא לא חלק מהבהמה, אז השחיטה לא מתייחסת אליו. ורק כשיחזיר את זה פנימה, אז יכול להתייחס. הבעייתיות של היד והחטאת הם עולמות שונים. כאילו רבי יוחנן מסרב ללמוד מאחד לשני, כי הוא אומר, זה שני מסוים שיש בשר בשדה, מבשר טריפה, ומבשר בשדה, תימא, זה בשר טריפה, בשר טריפה זה בעיה בשחיטה, ופה פתרתי את הבעיה, לעומת זאת, בשר בשדה זה בעיה בחטאות, ולא קשור לסיפור הזה פה. כן, זה מת, אז בעצם אני חושב רב, ורבי יוחנן פה הוא מסתובב סביב השאלה הזאת, אם יש לי פה איסור אחד או שני איסורים. רבי יוחנן טוען שני איסורים, ולכן
לא ניתן לשאול אחד לשני. שפה צריך בקיצור נמרץ, רק להסביר מדוע אין מלכות. וזה, המגיד משנה שם מקשר את זה, זו תפיסה אחרת של הרמב״ם, היא תפיסה מימונית בכמה וכמה מקומות. יש ברמב״ם בכמה מקומות כלל שאם יש לאו, מה שנקרא עיקר הלאו והרחבות. אז הרמב״ם אומר, הכל עשו מדאורייתא, אבל מלכות רק על הדבר העיקרי. הדוגמה הקלאסית זה בתשחית. התורה אומרת לא להשחית עצים. באים חז"ל ואומרים לא רק עצים, גם כלים, כל דבר. אם אני אנפץ עכשיו את הסטנדר, אז אני אבוא בתשחית. וזה לא מוגבל דווקא לעצים, אלא כל כלי שאדם ירוג, שאדם ישבר, הוא עובר לאיסור בתשחית. הרמב"ם בהלכות מלכים בכל זאת פוסק שלגבי עצים יש מלכות, לעומת זאת, לגבי משבר כלים, זה אסור כאן מדאורייתא בלי מלכות. ומה בעצם קורה שם? הוא אומר, מה שכתוב בפסוק זה עיקר עליו, מה שכתוב לא תשחית את העצה, אז זה כתוב חייבים מלכות, לעומת זאת, מה שלא כתוב, גם אם אני מרבה את זה, כי אני אומר, זה השחטה וזה השחטה, אין אז מלכות. דוגמאות נוספות, לפי הרמב״ם לא לוקים על איסורי הנאה, אם נהנים מאיסורי הנאה, ברוב המקרים לא לוקים. אם אדם יהנה מחמץ בפסח למשל, אז זה כמה, איסור הנאה דאורייתא, אף על פי כן אין מלכות, מלכות רק על אכילה. ויש דוגמה, הבאת המסובכת, איסור זונה ושפחה בפרק א' בחוק איסורי ביאה, יש כמה דוגמאות כאלו ברמב״ם. ההיגיון בזה אחד משניים, ואני כרגע לא רוצה להאריך בזה. ההיגיון הוא או שהרמב״ם חושב שיש שני עקרונות, בתשחית למשל, יש שני עקרונות. אם אני משחית עצים, אז א' כל אני פוגע בבריאה, ב' אני פוגע בהנאה אנושית, מיכולת של בני אדם לעשות שימוש ותואב, יש בזה ונדליזם, אבל לא רק ונדליזם, יש בזה גם כן, נקרא לזה פגיעה ביצירה. לעומת זאת, אם אני משבר כלים, יש ונדליזם, ואין, אני לא פוגע בבריאה שהבורא ברא. הדוגמה, או ניתן לדבר על הדברים הסופיים, יש פה שני עקרונות, לוקים רק לשניהם. קו אחר, שהוא דורש שיעור נפרד, מלכות, לוקים על הדבר שהוא מפורש בגלל שהמלכות, לא האיסור, האיסור הוא בגלל התכנים. המלכות הוא על המרי בציווי. מלכות תמיד יהיה רק על הציווי המפורש, לא, כאילו ציווי לא מפורש, לא לוקים עליו. למשל, אין עונשים מן הדין, דוגמה. או לאו שבכללות, זה אותו סיפור. לאו שבכללות, יש איזה כלל כללי, אבל לא אמרו לך, אל תעשה את פעולה ספציפית זאת. זאת אומרת, המלכות זה תמיד על המרד, לא על, כאילו, על המרת הציווי, לא על התכנים. ואז גם פה, בשר בשדה טריפה לדעתו, כתוב מפורש. לעומת זאת, הוציא את ידו וכדומה, זה לא כתוב מפורש, אז לא לוקים. בכל אופן, כן. נכון, אז צרני, הרמב״ם גם טוען שבשר מן החי זה ממש כמו בשר טריפה. כאילו הוא, אפשר להתווכח על הקביעה הזו, הוא כותב את זה, הוא כותב. מה זה משנה, אומרת, אם אתה חתכת ככה, או, אומרת, הוא ממש טוען שזה היי נוהח. אוקיי, עכשיו בזה פחות או יותר נדמה לי, כיסינו פה את הרמב״ם, בעצם קו אחד בכל הסוגיה. שבעצם עליו, שבשר בשדה טריפה, כולה שני עניינים שונים, וצריך לעשות הבחנה ביניהם. הדרשה מנבלה כל נבלה היא רלוונט ככה, היא לא בדיוק עזרה. עזרה זה בסוף שדה טריפה. אבל עזרה מכל נבלה אומרת, יש איזשהו, מה זה ככה? טריפה כלולה בדרך הריבוי בעזרה של נבלה, מה נפקא מינה לצירוף. אבל חוץ מזה, הלאו של טריפה, היא בעצם מתפצלת לשניים.
בשר בשדה ובשר טריפה, וכמו ברמב״ם, בסך הכל זה עולה, זה די עולה בקנה אחד עם רוב הפסיקות שלו, עולה בצורה טובה עם ההגדרות שהוא נותן, עם כל הפרזנטציה שלו לגבי הטריפה, וכמו עם העולם שהוא מחלק. לפני שנעזוב את הרמב״ם, יש עוד נקודה אחת צריך לשים לב אליה, שהיא קצת מחזקת את הסיפור הזה. הרמב״ם בהלכות סנהדרין נתן רשימה של כל חברי מלכות, כי כמו שיש במשנה פרק אלו הן אלוקים, יש גם במשנה תורה יש פרק אלו הן אלוקים, זה פרק יותר מחוד סנהדרין, בתוך כל רשימת המקולת הארוכה שם, אז יש כך. עין דלת המוציא מבשרו חוץ לחבורתו, כי אתה אחד אלוקים, כמו שהוא פסח בכל כמו פסח. אתה מוציא בשר חוץ לחבורה, אז לוקים, נכון? זה, הוא פסח בכל כמו פסח, אז ברשימה המסכמת פה בסוף משנה תורה, שכל עליו, כל המלכויות, זה נמצא. עד כאן הכל בסדר. אבל בפיתת, האוכל טריפה. אדם פה מונה, פעם אחת אוכל טריפה, פעם אחת בשר חוץ לחבורתו. מקשה זה המשנה המלך, בספרו פרשת דרכים, זה ספר דרוש, שהמשנה המלך, ובסוף הספר דרוש, זה דרוש הלכתי, בסוף הספר הדרושים, שספר מעניין כשעצמו, יש עוד דיון במניין המצוות, אחד הדיונים הראשונים אני חושב, לגבי שיטות מניין המצוות וכדומה, אז שם הוא שואל את השאלה הזאת. לא ידעתי, הוא מנתח שם את כל הרשימה הזאת, הוא עובר זה אחד אחד. וכן מה שכתב בסימן עין ד' אוכל מבשרו חוץ לחבורתו, הוא בסימן פחד מנה, פתה צריך להיות, מנה אוכל טריפה, הכל יזרה אחת, הוא בא פרוש המקובל וכולי. והוא מצטט פה את כל הרמב״מים, ולא ידעתי. אוקיי, בקיצור, אז הוא אומר, הרמב״ם פה בעצם מנה פעמיים, יש בעצם לאו אחד. אז התשובה היא, נכון, זאת אומרת, מצוות זה לאו אחד, אבל הרמב״ם פה הפריד אותם לגבי המניין, כי באמת זה שני עולמות שונים. ברמב״ם יש כמו הבחנה חדה בין אותם אלו שהם בעיה בתהליך השחיטה וקשורים לבשר ותהליכי ההכשרה שלו, לבין אלו שמחוץ למקום, ולא קרב זה אל זה, ולכן ברשימה הוא הפריד אותם לשניים. עכשיו, הבעיה השנייה שלו, למה דווקא קורבן פסח ולא עולה? אוקיי, אז זה אפשר לומר דוגמה, ובבל מדבר על זה בספרו, אבל זה כבר סיפור אחר. מה שחשוב לנו כרגע, הרמב״ם מנתח, הרמב״ם בעצם מונה כשני עקרונות שונים, במניין הלאווים, בשר חוץ למחיצתו, ובשר שטריפה שנשחטה. טוב, עד כאן כאמור הרמב״ם. וזה בנוי על הפרשנות בשר בשדה, בשר טריפה, וכאמור הפרלה לפחות טוען שיש, שבגאונים זה ממש מונים איזה שניים, ובכל מקרים ויראים פה את התפיסה הזאת. אוקיי, עכשיו, אם מסתכלים על ראשונים אחרים, זה לא כך. נתחיל מנקודה פרשנית גרידא, אני מקריא פה את ספר החינוך. מצווה עין ג' שלא לאכול מן הטריפה וכולי. אז בהתחלה הוא גם כן, למה בשר בשדה, אז וזה שמה כתוב בשדה לאו דווקא, שדבר כתוב, דרך הכתוב לדבר לעולם בהווה, ובשדו דרך הבהמות להתרוף, וכן במחית הדבר כתוב בהווה. עכשיו הוא מוסיף, וגם כן נצרח לכתוב בשדה, כי ללמד בו עוד דברים אחרים רבים. מה, צריך לכתוב בשדה בשביל כל הדרשות, מה שסקרתי פה בתחילת השיעור. כדי ללמד בו עוד דברים אחרים רבים, כי דברי התורה נדרשים לכמה פנים, יתלבשו מבחוץ לבוש מלכות שש ומשי ורקמה טהורים
ובפנים זהב ורוב פנינים, ולבוש, זה הפסוק, כזאת אומרת, הפסוק זה כמו בגד, יש את הבגד החיצוני, ויש את הגוף מתחת שהוא הרבה יותר עשיר, ולבוש זה הפסוק הנגלה, ונראה בו יותר בתחילת העיון, הוא למד על הטריפה לבד, כמו שכתבנו, אבל הבשר מן החי שבכלל טריפה, ומה שבפנים למד את כל בשר שיצא חוץ מחיצתו, כגון בשר קודשי קודשים וכולי, וכן העובר שיצא חוץ מאימו, ומשמעותו שהמקרא יבוא כן. עכשיו הוא מסביר מה זה, איך צריך לפרש את המקרא דרך הדרש. כאילו אמר, הוא בשר בשדה, מקף, טריפה הוא. כלומר, בשר שיצא חוץ למחיצתו, שזה לשון שדה, טריפה הוא. אז הוא ממש נותן פה את הפיסוק, וזה לא הפיסוק שהירי. הפיסוק שהוא, הוא בשר בשדה, בשר בשדה כולל כל בשר שהוא לא במקום הנכון, או לא בפוזיציה הנכונה. אז פשוטו של מקרא, בשר בשדה טריפה, שזה כאמור במה שאריה טרף אותה, לא תוכלו. המדרש לדעתו, הוא בשר בשדה, כל בשר שמקום הלא נכון, מקף טריפה הוא, ולכן לא תוכלו. עכשיו, במחירות הוא לא מפצל, הוא מאחד. באמת, אין פה הבחנה בין בשר בשדה לבין בשר טריפה. אלא יש פה רצף, בשר בשדה, ולכן הוא גם כולל בזה, את העובר שהוציא את ידו, הוא כולל יחד עם הקורבן וכדומה. עכשיו, זה הוא אומר פה הדרך הפשט. עכשיו נעבור לדיון הלכתי. זה מביא אותנו לשתי התוספותים החשובים פה. תוספות אחד זה תוספות במכות. הגמרא שם שואלת שניכר בשר בשדה טריפה. תפתחת עמוד א' במסכת מכות. תגיד כי נמי שבשר בשדה טריפה לא תאכלו, כיוון שבשר בשר חוץ מחוצתו נאסר, וזה לגבי קודשים שם. שם התוספות וקשה. מה אני אומר? בשר בשדה לאו שבקללות. אם בסוף פגיד אנשי, דוחה בשר מן החי אלוקי משום בשר בשדה, שכולל הוא כל חיסון מחיצה, בין הוציא עובר ידו חוץ לאמו, בין הוציא חוץ לחומה, דמה ישנם, אם צלי יש, תחשבי אשר בכללות. התוספות אומרים, בואו נפיל בו את הכלל שקיים בשס, שלאו שבקללות לא לוקים עליו, שלאו שבקללות הכוונה לאו כללי, כמו הדוגמה הקלאסית, תוכלו לאדם, זה כולל כל מיני דברים, איזה, עכשיו גם איזה מכנה משותף רחב מאוד, אבל זה כולל המון המון מקרים שהם שונים. יכול לפני התפילה, בין סורר ומורה, בית דין שדן דיני נפשות אסור לו לאכול באותו יום, ועוד בשר לפני שהוציאו את הדם ממנו. כן, זה מנעד מאוד רחב של מקרים, ולכן לאשר כל דולוקים. שמתוסף גם פה, יש לך תחת המטריה של בשר בשדה טריפה, כל מיני איסורים כמעט שלא קשורים אחד לשני, או לאו שבקללות. והנה, למשל, יש פה בשר מחוץ למחיצה, ויש פה בשר מן החי, ויש לומר, דו חושבים לאו שבקללות אלה כגון עם צלי אש, שקורא נער מבושל וכולי, שהם שני שמות. אבל האחר שקורא כל יוצא לבד, ושם יוצא אחד ההיא, רגע, וכמה דרכים, לא חשבי לאו שבקללות, תדע, אוקיי, אז מה אומר תוספות? הם אומרים, בניגוד לרמב״ם, שכאילו ברמב״ם איך פותר את הבעיה הזאת, וצריך לומר, זה לא לאו שבקללות, נכון? זה בעצם שני לאו שונים. יש לאו אחד בשר בשדה, ויש לאו שני בשר טריפה. אז בשר טריפה אתה לוקח עליו, אבל רק על עיקר עליו, לא על ההרחבות, ובשר בשדה לוקים עליו באמת. בתוספות לא, הם באים ואומרים, זה צריך להיות לאו שבקללות, כי יש פה המון דברים ביחד, אז מה התשובה? עכשיו, לא, יש בעצם איסור אחד, אחד בלבד, לא שניים, אחד, שיש הרבה דוגמאות. זה מזכיר, תוספות שואלים במקום אחר,
למה, סנהדרין סמך ג', אני זוכר, תוזו שואלים, למה לא תגיד המלאכה ביום טוב, שזה דף שבקללות? כי אסור לעשות גם ללוש, גם סליחה, לא ללוש ביום טוב, אסור לכתוב, אסור לבנות, אסור לחרוש וכדומה. תגיד דף שבקללות. אז התשובה המתבקשת והפשוטה היא, לא, יש איסור לעשות מלאכה ביום טוב. אפשר לעשות מלאכה בהרבה דוגמאות, אבל כאילו, זה לא לאו שבקללות, זה לאו אחד עם הרבה דוגמאות. זה בגלל שאומרים פה, שם יוצא אחד הוא. יש בעצם, אז מה הלאו? הלאו איננו במה נוטה למות. כי יש אז, בחיים לא יכולת להכניס לתוך זה את הבהמה, את הקורבן פסח או את הקורבן העולה. מה שיש פה זה לאו על אכילה מחוץ למקום. ובעצם כל הלאו שטריפה עכשיו נדד במקום אחר לגמרי. זה יצא לגמרי מהעולם של הנבלה ומהעולם של הנוטה למות, לא קשור בכלל נוטה למות. זה קשור לכך שהוא במקום הלא נכון. עכשיו, תוספות פה עושים לעצמם חיים קלים, כי הם לא מתמודדים עם נקב בריאה, מתמודדים פה עם הוציא את היד שלו, הוציא את היד שלו מחוץ למקום. כל כך, שם יוצא אחד הוא, אוקיי, זה התוספות פה במקום. תוספות ביומה אומר בדיוק הדבר ההפוך, אבל הדבר הפוך הוא הצד השני של אותו מטבע. הם שומעים את אותה שאלה שם גם כן, למדווה ומודוות ביומה. ולקל מימה לכולם אלולה, כי היא לאו דטריפה, דהבי לילב שבקללות, שהרי יצטריך, בסך הכל של החוץ המחיצה, הרצו בעת ידו קודם שחיתה, דלטריפה, דכתיב בהד, ילוהב לילב שבקללות, כלומר שיש פרק כל שעה, גבינותיו וכולי, ולעניין קודש והוא בא, הוא דבר שבקללות. אוקיי, אז תוספות פה, הם מציעים הצעה אחרת. הם מציעים פה שמסגרת דבר שבקללות, אתה לוקה על מה שכתוב מפורש, אתה לא לוקה על כל מה שנכלל כזה הרחבה. כאילו קרוב, מה שמענו ברמב"ם, מה שם קודם, שוב, בלשונם, דלי טריפה, דכתיב בעד, אולי אליו שבקללות. אני לא בטוח. הרושם שלי, שהתוספות, הם, כמו שאמרתי, הם עדיין רואים את זה כעיקרון אחד, אלא בעיקרון אחד הזה, אני יכול להלקות על הדוגמה המרכזית. כי מה שכתוב בהדיה, מלכים עליו, מה שלא כתוב בהדיה, זה הרחבה של אלוקים. אבל זה כלל מחוד מלכויות, כפי שאמרתי קודם. בעצם הם עדיין מתייחסים לכל היסורים כאחד. ככה, נדמה לי, מי שרוצה יכול להבין שהתוספות פה דומה לרמב״ם. שיש לאו אחד שבסוף השדה טריפה, וכל השאר אלו, זה באים ממקום אחר, רק שהם מקדים קצת שם מה שאמרתי קודם, מה זה מחוץ למקום. עכשיו, אני חוזר פה לתוספות בקוף. בית עמוד בית. כלומר, אומרת שמאכל עבר מן החי ובשר מן החי חייב שתיים, אחד על עבר מן החי, אחד על בשר מן החי. שמתוספות, אותו שאלה, אגב, זה לוקים ללאו שבכללות, אז איך אפשר ללקוט על בשר בשדה, טריפה על בשר מן החי? הנימילי, איך אדום מפרש ביקרה? כבר תוכלו כמצויש מכל שאתם גפן היין, אבל הוא בשר בשדה טריפה, תמפרשינן בשר וטריפה, נוחש ואליו שבקללות, כמו נע ומבושל וחצן וזג, דבר שבקרה, ובתוספות הבא, תכף נחזור לתוספות הקודם, יהבי כתיב בשדה וטריפה לא תאכל, הוא היה לו כשתיים, משום בשר מן החי ובשר מן הטריפה. תוספות ככה, אם אתה אוכל בשר מן החי ובשר טריפה, אתה לוקח אחד. למה? אז בגלל שזה אותו לאו, ואתה לא עושה, זאת אומרת, הם שוללים את העון שהיראים, מה שיצאנו פה ברמב״ם. והם אומרים, אמא, חתם כאילו כתוב ככה, כתוב, הוא בשר בשדה, ובשר טריפה לא תאכלו, אז הם כן מקבלים את זה שבשדה מתייחס
אבל מבחינתם זה הכל רצף אחד. דהיינו, זה אותו איסור. התורה מפרדת דוגמאות. היא מפרדת דוגמה של מחוץ למחיצתו, היא מפרדת דוגמה של שבשר מרת, של נקב בריאה. אז הכל, יש כמה דוגמאות, לכן זה עולם שבכללות, זה התוספות הראשון. זה מפורש ביקרא, בשר וטריפה מפורשים, אבל זה, אבל זה הכל רצף אחד, זה לא, זה מדגישים, זה לא שני, אל תקרא את זה בשר א' ושדה ב', צריך שדה א' וטריפה ב', אלא זה רצף של דוגמאות. אז כמו, הראש מתקיים מהתוספות, שכל זה נחדים את כל העסק הזה. טוב, עכשיו אני חוזר לשאלתי. יפה מאוד שתוספות באים ואומרים שהכל חוץ למקומו. ולכן, זה, בניגוד לרמב״ם, זה לא שני עולמות. זה עולם אחד שהכל נמצא, הכל עליו, שם יוצא אחד הוא. כאילו זה התוספות שם במכות. שם יוצא אחד הוא, וזה כאמור די... די בוקע ועולה פה מתוך, מתוך שאר התוספותים גם כן. אבל השאלה גדולה, גוואלד, איך אפשר לבוא ולומר שנקב בריאה או משהו כזה, זה מחוץ למקומו. כאילו, אומרת, מה, ברמב״ם הוא באמת אומר, זה לא חוץ למקומו, יש בעיה אחרת, נוטה למות. אבל פה הם מכילים את זה תחת, לא נוטה למות, הם מכילים את זה תחת... הכל שם יוצא, אז אם שם יוצא, אז מה הולך פה? אז לשם כך, אני חושב שצריכים לחזור בעצם כאילו ממש ליסודות של שחיטה. וממילא גם המפגש פה עם הטריפה. התחלנו, הזכרתי קודם את רב חיים, שהוא טוען שטריפה זה בעצם בעיה בהיתר השחיטה. עכשיו, ההסבר המקובל, למה? כי שחיטה נועד להרוג את הבהמה, ולשם יש לה נקב, היא נוטה למות, אז אתה, לא, לא השחיטה שלך הורגת, אלא הנקב יהרוג אותה, וכן השחיטה מאבד עם משמעותו. אוקיי, אבל עכשיו אנחנו מתרחקים מהקו הזה. ואז מה בעצם משמעות של שחיטה? כאילו מה השחיטה בכלל בא לעשות בכל המסכת? וחוזרים בראשות שאני מניח עלו בשיעור הכללי הראשון, או בשיעורים הראשונים, כאילו מה, כאילו, אם עכשיו, בוא נחזור לרמב״ם, נבלה, מה אנטיתזה לשחוטה? אנטיתזה זה נבלה, לא טריפה, אנטיתזה זה בעצם, יש אנטיתזה לשחוטה, זה נבלה. עכשיו, ומה השחיטה אמורה לעשות? אז בהסבר הכי פשוט והכי מתבקש, השחיטה אמורה... נוזל ככה, בהמה שמתה מאליה אסורה, נבלה אסורה, אם אתה שוחט, זה לא נבלה, כי זה לא, היא לא מתה מאליה, אתה הרגת אותה. ואז היא כבר לא נבלה, היא שחוטה. ובטריפה, זה כמובן, אולי עשית 50% מהעבודה. כל זה נכון, אבל... ושוב, פה אני חוזר לשאלות שנידונו כל הזמן. א', יש שאלה שעובדת כחוט השני בין הסוגיות, עם מתח לא קטן בין סוגיות שונות, האם תפקיד השחיטה זה להרוג את הבהמה או לא. נכון, כל מי שזוכר דף ב', אז מפרקסת מותרת באכילה. עכשיו, תבינו, מפרקסת, אז אתה קורא בגמרא שמפרקסת מותרת באכילה, למרות שהיא עדיין חיה, אתה אומר, אוקיי, זה עוד 5 דקות, היא כבר לא פה. אבל זה לאו דווקא. אתן לכם דוגמה קצת, נקרא לזה, קצת רחוקה, אבל אפשר לקחת בהמה, נכניס לחדר ניתוח, לחבר אותו מוכן לבריאה, נשחט אותה. היא יכולה לחיות ככה, לא יודע בשלווה, אבל היא, אפשר להחזיק אותה בחיים הרבה מאוד זמן ככה, מחברים אותה למוכן לבריאה, שוחטים, סבבה, היא חיה, היא מותרת באכילה. זה לא אומר שהסיפור הזה של אם שחטת שני סימנים והיא לא מתה, הפשטות היא שמותרת. יש סוגיות שבו זה נפקא חיותא. אז כמו אני מניח שהדברים עלו במהלך הלימוד, איך שנאמר את זה, עכשיו,
קו אחד, נכון, נפקא חיותא, וזה שאני יכול להמציא לכם דוגמה מוזרה, אז בסדר, ההלכה לא תשתנה, היא אומרת את דרך הרוב. אבל יש תפיסה שנייה, לא, שבאמת שחיטה, לא נדע להרוג, מפורקסת, נלך יותר מזה, בן פקוע. בן פקוע, גם הוא ניתר בארבע סימנים, הוא יכול לחיות שנים, יש איזה מישהו באוסטרליה שהוא רוצה לגדל עדרים של בני פקוע כדי, למה? כדי שלא יצטרכו לשחוט ולפתור את כל הבעיות עם, עם הגויים וכל החיים נגד שחידה, הוא יגדל בבני פקוע ו... אוקיי, אני לא נכנס כרגע לפולמוס הזה, את, מי שמעוניין מופנה לרשת. על כל פנים, ניקח שאין שתי דוגמאות הבולטות, נפרקסת, בן בקוע, שחיטה לא חייבת להרוג. אז מה השחיטה עושה? היא בעצם עושה שמשהו קצת שונה. מה שהשחיטה עושה, שהיא בראש ובראשונה, אני אגיד זה ככה, ההיתר הבסיסי שצריך זה להכניס את ה... זה להפוך את הבהמה מהעולם הטבע לעולם האנושי. התהליך הזה קורה גם אגב, גם בפירות. זה בעצם כל העולם של תרומות ומעשרות. גם תרומות ומעשרות יש איזה מעבר דומה. התורה לא רוצה שאנחנו נאכל דברים שהם בטבע. עכשיו, מי שרוצה יחזור לרמב״ן בפרשת בראשית, שגם כמעט הרמב״ן בתחילת הזמן, יחזור לרמב״ן שלא רוצים לקחת את הנשמה של בעל חי. מי שרוצה יגיד, מותר האדם מן הבהמה, שאדם חי חיים פרושים מן הטבע, אנחנו כמעט, כל מה שאנחנו עושים זה פרוש מן הטבע. חיים מביגוד, מחיצות ושפה ו... וכו וכו וכו, לא תלנת עכשיו את השיחה בנושא הזה. בסופו של דבר, השחיטה בעצם באה ואומרת, אתה הופך את הבהמה מבעל חי לבשר, למוצר צרכני, או בעצם הוא, אתה מעביר אותו מהעולם שבו הוא חי בתור, כיצור טבעי, אתה מעביר אותו לעולמו של האדם. עכשיו, נבלה, היא במידה, זה בעיה בנבלה. נבלה היא בעצם האדם סקאבנג'מנט, הוא לוקח מהטבע. כאילו, ואתה נבלת האדם כדום על פני השדה, וחמים אחרי הקוצר. נבלה היא בעצם, זה בעצם, נבלה בטבע היא פשוט חוזרת לאדמה. המעבר מנבלה לשחוטה, זה לא אומרת איך אני הורג אותה רק, אלא זה מעבר מעולם של טבע, שאדם לא קיבל היתר, כאילו, היתר, עכשיו זה מחזיר אותנו לרעיון של זביחה, בין אם אומר ששחיטה זה מתיר להשתמש בעולם, מה מתיר להרוג את הבהמה, מה שלא יהיה הסיבה, בסופו של דבר, תפקיד השחיטה היא לקחת את הבהמה, נכניס אותה לתוך עולמו של האדם. עכשיו, איך זה מתרחש? אז כמו זה מתרחש, אני מחליט להרוג אותה לשם מאכל, אני הופך אותה ל... אבל בעצם המעבר הוא מעולם... זה הסיבה לזיקות שהסוגיות יוצרות בין תומה וטהרה לתר אכילה. שחיטה לתרים משיגה שני דברים. א', היא משיגה את תר אכילה, ב', היא מפקיעה מדי תומת נבלה. יש באחרונים דיונים, האם הדברים קשורים זה בזה או לא. אבל אם נניח שזה קשר בין העובדה שזה מפקיע מדי תומה לבין העובדה שזה מותר ואכילה, וכמום את בסוגיות שמתחילת פרק הרביעי, יש מעברים לא קטנים בין תומה ואיסור, וגם... גם שם בסוגיה דף למד זין ששפני בדף מקורות, גם שם הגמר עושה פינג פונג בין תומה וטהרה לבין איסור. הזיקות הללו בסיבה הזאת, שהתומה או הטהרה קשור באותו מעבר, כמו מהעולם הטבעי לעולם האנושי. אוקיי, עכשיו, זה בעצם הבעיה שבשר בסוגיה טריפה. פה אני חוזר פסוק שני אחד. אנשי קודש תהיו לי,
ובשר והשדה תבע לא תאכלו, לכלב תשליכו נולדו. זה מה שכתוב שם. יש הנגדה, כאילו נגיד זה ככה, אל תסתנברו מרש"י, שביט המדרש, שנותנים זה הכלב שכר על התנהגותו הטובה במצרים. זה שלב ב', אין שום בעיה למדרש, אבל המדרש הוא שלב ב'. שלב א', הפסוק בא ואומר, יש עולם של אנשי קודש, ויש עולם של כלבים, ולא כלבים, גם אריות ונמרים וחתולים, יש את העולם של הבעל חי שאוכל וטורף בטבע, ויש את העולם של האדם שהוא איש קודש, שקדושתו, אני מזכיר לכם את הגמרא בברכות, והתקדישתם ואתם קדושים, והתקדישתם אלו מים ראשונים, ואתם קדושים אלו מים אחרונים, האדם מתקדש איך שהוא אוכל, שהוא מבשל, שהוא מכין, שהוא אוחץ את הידיים שלו לפני הסעודה, מכל התינופת שבעבודה שלו, הוא אוחץ את הידיים אחרי הסעודה מהתינופת שהוא צבר, תוך כדי האכילה, הם אכלו בלי מזלגות כידוע, וכל המותר אדם מן הבהמה, זה בגלל זה, והתקדישתם ואתם קדושים, איך אדם אוכל? אני מקווה שכל אחד שמע שיחה כזו, כשהוא בכיתה ג' אומרת על נטילת ידיים כקדושה, והדברים נכונים. וכן הפסוק אומר, אנשי קודש תהיו לי, וזה בניגוד לכלב תשליכו נודו, והטריפה היא בדיוק בתווך, כאילו, איך נייר הלקמוס פה זה הטריפה. אם אתה טורף, אתה בעל חי. כאילו, אם אתה נמצא באיזה ג'ונגל דרוויני, אז אתה בעל חי. אם לאומה, אז אתה כלב. אם אתה, לעומת זאת, שוחט, מאבד, וכאמור, אוכל אחר כך גם כן כל שער המליחה, מכיסוי אדם וכו' וכו' וכו', כל זה מביא אותך, לא משנה אנשי קודש. אז אנשי קודש תהיו לי, והטריפה היא בעצם הדברים שלא ניתן לאכול, כי הם לא בעולם האנושי. עכשיו, הרמב״ם, פה אני חוזר לרמב״ם, שהוא כן מדגיש למה התורה הדגישה את הטריפה שבשדה, מהסיבה הזאת. כאילו באמת שורש העניין הוא העולם האנושי, לעומת העולם הלא אנושי, הג'ונגל זה הדוגמה המובהקת, וכן הרמב״ם באמת חושב שגם הלכתית יש איזו משמעות לטורף כאיסור חמור יותר, יש איזו רמת איסור מסוימת של לאכול מה שטורפו יותר מכל דבר אחר, אבל כאמור זה מחלחל גם כלפי מטה. עכשיו, זה המכנה משותף בין חוץ למחיצתו. זה בעצם לא דין של מחיצה, וזה ודאי לא דין של מחיצה כמו בכל שבת. חוץ לחבורתו, החבורה זה לא מחיצה. אז זה לא דין במחיצות קיר, אלא זה לא מקום בגיאוגרפית עם מחיצה. כי גם, אלא זה בעצם אומר, האם זה בתוך האולם הלגיטימציה שלך? עכשיו, בדרך, רוב הדוגמאות זה דברים שכאמור לא הבלת מתוך הטבע, מתוך עולם האנושי. אז בראש ובראשונה הטריפה ממש, זה יכול להיות עובר שהוציא ידו, בשר מן החי. בהקשר הזה, שכחתי לציין, כי כדאי לציין את זה עכשיו, מאותו ירושלמי ששם בנזיר, יש שם ציטוט חזק מאוד. תניא, רבי זמן יעקב אומר, ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, אל תהי תולש ואוכל מן הבהמה, כדי שאתה תולש ואוכל מן הקרקע. זה מה שכתוב שם. בעלי חיים לא אוכלים אותם כמו שאוכלים תפוחים מן העץ, או ענבים מהגפן. אל תהי תולש ואוכל מן הבהמה, זה בעמיות. לאכול בשר מן החי, זה בעצם הופך את האדם לאריה ולא לנמר ולא לבן אדם. עכשיו, זה בדרך כלל. בקודשים זה קורה מהכיוון ההפוך. כי יש גם בעייתיות, גם הקודשים לא בעולם של האדם.
רק הוא לא בעולם של אדם מהצד השני. בגלל שהוא שייך לקדוש ברוך הוא, בגלל שזה שולחן גבוה, אז אם אתה אוכל בשר קודשים במקום הלא נכון, כי בתנאים הלא נכונים, אתה בעצם אוכל דבר שאין לך היתר לאכול אותו, או מה זה אחרת, הוא מחוץ למחיצתו, הכוונה מחוץ לעולם האנושי. זה יכול להיות, כמו זה בעצם משני כיוונים הפוכים. אחד זה מהכיוון של יותר מדי טבעי עדיין, זה בשר מן החי, אתה תולש ואוכל ולא כמור מנהג בצורה אנושית. השני הפוך, אתה לוקח דבר שהוא קדוש ואוכל אותו מבלי להתחשב בקדושתו, גם הוא לא בעולם שלך. ולכן שם יוצא אחד הוא, הם מגיעים מעולמות מאוד שונים, אבל מה שמשותף לשניהם, שאתה זה לא בתוך העולם שלך. ובעצם מה שאני אומר זה ששחיטה בראש ובראשונה היא לא פעולה שנועדה להרוג, היא פעולה שנועדה להתיר או להגדיר, זאת אומרת, זה להעביר אותו מעולם א' לעולם ב'. עכשיו בדרך כלל זה נעשה על ידי המתה, בגלל שמה שנותן את כדי להנות מהבהמה, או כדי נקרא לזה לקצור ולהשתמש בבהמה, אנחנו הורגים אותה ואחרי זה באמת אוכלים את הבשר. הנקודה המרכזית פה היא לא הנקודה כאמור של המתה כשעצמה, ולכן מפרקסת או בן פקוע, זה גם, כי גם במפרקס בן פקוע אתה מכניס לעולם. עכשיו אפשר לבוא ולהוסיף על זה תזה, ולטעון שבעצם צריך גם, כאילו ברמה שנייה, אפשר גם לטעון שצריך לא רק להכניס לתוך העולם שלך, אלא צריך גם להרוג אותה בצורה מסוימת, ניתן לטעון את זה. אבל ברמה הראשונה והמקדימה, השחיטה כמו מכניסה לתוך העולם. עכשיו פה, כן, שפה אני חוזר לגמרא דף מ"ב לשנייה אחת שפתחנו בה. אמר בשם מנקיש, רמז לטריפה מן התורה מניין. מניין? ובסוף, זו טריפה לא תאכל, אלא רמז טריפה שאין לה חיה. אני חושב שיש מקום בהחלט לקחת את הגמרא הזו בצורה יותר רצינית. כאילו, לא איזו אי-הבנה טוטלית. השאלה היא כזאת, רמז לטריפה מן התורה מניין, פרשו של דבר, לא הטריפה של האריה שאתה רב בשדה, אלא ניקב קום של מוח, או צומת הגידים, והטריפות, אתה יכול למשחטה. בהמה טריפה, משתמשים, היא מקבלת אותו עיבוד, כמו בהמה לא טריפה. שוחטים אותה, בודקים את הסימנים, זה לא יותר, נקרא לזה ג'ונגל, ולא יותר לא אנושי, מאשר במבלים. דיינו, היה בהחלט אם זה הכיוון, היה בהחלט מקום להגביל את הפסוק, כפשוטו, הוא בשר ושדה טריפה, באמת בשדה, באמת, בעולם של הרמב״ם, לא כתוב שדה, נכון? כתוב בשר בשדה, וכתוב בשר טריפה. בשר טריפה זה כל נוטה למות, אבל בעולם, מה שהצגנו כרגע, אז לא קשור למתח, אין לי בעיה מסוכנת. אין לי בעיה, כי זה לא קשור לסיפור הזה של שעומד למות או לא. אבל מה שכן, אז מי אומר, נגיד במה שעומדת למות בגלל איזשהו פגם מום אנטומי, למה לא נראה את השחיטה? כי יוכל להתיר אותה, כי היא תכניס אותי לעולם. אז לכן, רמז זה טריפה, השאלה רמז להרחבה הזאת, שהיא באמת הרחבה, היא הרחבה מאוד משמעותית. עכשיו, אם נרצה להגזים או ללכת רחוק, אפשר עכשיו לחזור לדרשה בירושלמי ובספרי. שבעצם, אני אשתדל מה זה רוצה יותר מתונה. מה הוא בא לרבות שם? בעצם, אם אני לוקח את הפסוקים, אני יודע, כמו שהרמב"ם אומר, דיבר הכתוב בהווה, אבל אני אומר, זה לא בהווה, זה נקודה מהותית. שדיבר הכתוב,
רק בבהמות שהן משתולות בטבע וטורפים וכדומה. הבהמה שמגדלים אותה בחווה, כאילו ברפת, ברפת של קיבוץ, ושוחטים אותה כדת וכדין, ויש לה כמו איזה נקב במעיים. אז היא לא כלולה בשר מסדי טרפה לתוכנו. ברמב״ם כן, כי הרמב״ם מדגיש את הנוטה למות, אבל אני לא מדגיש את הנוטה למות, מדגיש את הבשדה. היא לא בשדה, היא ברפת, היא בתוך העולם, אומרת, העולם שלנו וכדומה. אז בא ירושלמי ואומר, נכון, את זה אני מרבה, מעזרה לטריפה מעיניים, כל נבלה. דהיינו בעצם, כל נבלה בא לרבות את הבהמה שנוטה למות ואיננה בשדה. זה לא יכולתי לדעת, אם אני מדגיש את הבשר בשדה, לא יכולתי להרחיב את זה מעבר לכך. עכשיו, מי שרוצה להגיד, זה גילוי מילטה, שאחרי שריביתי ככה, אולי זה גילוי... מי רוצה להגיד, יש שני מסלולים בסוף. יש, זאת אומרת, הנוטה למות, לפחות לפי הספרי והירושלמי, נעובד את זה מכל נבלה. אז היא לא נבלה לגבי תומה וטהרה, אבל נצטרך, אז כמובן, בגלל שלהלכה זה לא ככה כמובן, אז יותר נוח יהיה לומר, זה גילוי מילטה, שבסופו של דבר, טריפה, גם נוטה למות, אנחנו מכניסים את זה לתוך עולם הזה, ומי שרוצה כמובן להקצין, ייתן שבאמת הבבלי וירושלמי פה במקומות אחרים, מה ככה, אני קצת פחד ללכת רחוק מדי, אבל אני כן אומר שה... הדרשה שלפחות היא באה להכניס לתוך הבשר, בסוף אני בא ואומר, בהמה שנוטה למות, אני אראה אותה כחלק מבשר בשדה. למה? כי אם אני לא אתערב, בסוף היא תהיה נבלה, ונבלות כאמור הן כן מחוץ לעולם הזה, אבל יש פה איזשהו באמת סימן שאלה לא קטן, ולכן הדילמה. אז לכן אני בא ואומר, בעצם אנשים בעולם של התוספות, בעצם בלץ, עכשיו פה עושים נקודה או שניים לגבי הסיפור הזה. מי שזוכר, אני מניח ש... או מי שהתחיל לקרוא את הפרק השני, יש שם דיון לגבי דגים. האם דגים צריכים לאכול כפולות מעטים? עוד נכון, בסופו של דבר, השאלה התחתונה היא שפשטות היא שלא. אבל כל אותו דיון מסביב סדיגון והסיפור שהאם דגים צריכים אסיפה להתיר אותם, במידה וזה כן נאמר, מה הרעיון שם? או אולי גם לגבי עופות. אני נצמד לדגים כרגע, זה הדוגמה הכי טובה. מה שנאמר שם, אתה לא צריך שחיטה, בגלל שאין שם מערכת הנשימה, זה לא רלוונטי לשחוט. אבל מה כן צריך? צריך לכנוס את זה תוך העולם האנושי. אז בעלי חיים על ידי לעשות שחיטת הסימנים, דגים, אין טעם לשחוט את הסימנים, אבל עדיין צריך להכניס אותם לתוך עולמו של האדם. איך אני עושה את זה? זה אסיפה. אבל מחירות, האסיפה היא 50% שחיטה, כי שחיטה עושה שני דברים בעצם. שחיטה גם מכניסה לעולמו של האדם, היא גם אחרי זה גם אולי מתירה את זה, היא גם מתירה את הבהמה ממש. אז לפעמים אני לא צריך להתיר, כי... אולי אני אגיד את זה, אני אחדד את הנקודה קצת. ייתכן מאוד ששחיטה נועדה בעצם להשיג שתי מטרות. מטרה אחת, היא צריכה להשיג, מה שאמרתי קודם, להכניס תוך העולמו של האדם. מטרה השנייה, זה באמת לדאוג, זאת אומרת, ליטול את הנשימה עם מתי. ולחזור פה מה שדיברנו תחת הזמן, מה אני מתיר את הבהמה, כי זה דומה לשחיטת קודשים, או זביחה, זאת אומרת, כי יש מצוות זביחה. בכל מקרה, אז כך, יש מתיר אחד, שזה מעבר מעולם השדה לעולם הבית. המתיר הזה, עכשיו, אם אתה הלם, הוא בדיוק שאתה לא עושה את זה. ייתכן מצב שבו אתה מצליח להכניס ועדיין לא להטיל כי עדיין אסור לאכול בעל חי. ומחירות, איסור הנבלה רוכב פה, או בעיית המתת בעל חי עדיין קיימת. אז בדגים זה לא קיים. אבל ייתכנו מקרים אחרים שאני אשיג
אני אגיד ככה, אתה הצלחת להתיר, להכניס פנימה, אבל עדיין, אם לא תמיד, זה יישאר אסור מצד הדין השני במחות של טריפה, שאתה צריך ליטול, דין אחד אתה צריך להכניס לתוך העולם, וזה משחם משותף מחוץ ומחיצתו, דין שני אתה גם צריך כאמור ליטול את נשמתה בצורה מסוימת, ואז ייתכן שיהיה גם מרכיב נוסף, ויש לזה, יש לכל מיני נפקמינות, בשחיתות שהם, נגיד נאמר ככה, שחיטה שהיא לא מתירה עד הסוף, אבל היא בכל זאת היא עושה איזושהי פעולה מסוימת. טוב, זה פחות או יותר מה שזה להראות פה, שברמב״ם ייתכן, או יש מקום לחשוב ברמב״ם, שזה כן יעבוד עם מצווה עשה. פה אני חוזר ומזכיר, אם יש מצווה של זבוכה, כי נגיד ברמב״ם אין, כל מה שאומר ברמב״ם, הוא לא, כל מה שאמרתי בעשרים דקות האחרונות, הרמב״ם לא מקבל. הוא נדבר נוטה למות וכדומה. אני יכול להיות שבעצם אומר תעשה. דהיינו שיש צורך בזביחה. ולכן אותם דבר ראשונים, שיש איסור אינה זבוחה. מה זה אומר? יש איסור אחד נבלה, שזה נוטה למות וכדומה. ויש איסור אחר, שזה איסור הוא לא להכניס תוך עמו של האדם. אז ברמב״ם זה איסור עשה, זה יהיה זביחה, לא יהיה מתלה, אבל כן יהיה איסור עשה. דבר קרוב, יש פעם אירי, בפני לי זה בדף מקורות. כן, טריפה לא נאמר באיסור עשה, מוסף עליו, שבסוף זה תפל אותו חילו, אלא בחיה. אומר ככה, יש מצוות עשה, זאת החיה שאתו חילו, זה לא כתוב בבימה, כתוב בחיה, ואתה תלמד מחיה לבימה. ככה הוא אומר פה. שימה, זו אחרת, הרי אף בבימה בכלל עשה שבא. אז דעת אמיר, יש כמו עשה שזאת החיה, חיה איכו, זה מחזיר אותנו לדף למד זין, חיה איכו שאינה חיה לא תאכל, זה כמור, דידו, זה כאילו איסור עשה. איסור עשה הוא שצריך איכול, חיה איכול, תהיינו מה ששייך, שאתה יכול, היא לא נבלה ממילא, היא לא אמורה למות, איסור עשה זה יכול להיות שהוא באמת נותן את המטריה כמור ב... לרמב״ם שיש, גם הרמב״ם מכיר בעיקרון הזה, גם אם לא בתור לאו. טוב, זהו.